זוהר, פרשת כי תישא ליום חמישי. כתוב, וקרא לו אוהל מועד. משמע פירושו, בית ועד לתלמוד תורה. זה מקשה. וכי לא אהבה בקדמתה אוהל מועד. וכי לא היה בתחילה אוהל מועד. כי בוודאי אוהל שמשה רבנו היה, בית לתלמוד תורה. אלא בקדמתה אוהל סתם. בהתחלה היה קורא רק אוהל סתם, לא אוהל מועד. כי מילת אוהל לבד מורה על בית מדרש, ומילת מועד מורה על עניין אחר. השתה אוהל מועד. עכשיו זה קורא אוהל מועד. מה מועד? רבי אלעזר אמר, זה לטב, זה טוב. ורבי אבא אמר, לביש. רבי אבא אמר, לא, זה לרע. רבי אלעזר אמר, זה לא לטב. מה מועד? דהוא יום חדווה דסיירה ותוספה וקדושה. מה זה מועד? זהו יום שמחת השכינה, וגם זה יום שנוספים שמחה, כמו בחגים. יש חג ויש חול המועד, שזה חול, מוסיפים מועד, מוסיפים שמחה וקדושה על יום שחול, כן? שקוראים מועד, זה שמחה שנתוסף בו. לא שלטה פה בגימותה, לא היה פה פגם באחיזת החיצונים. ופחה קרלה בשמה דה להתחזאה דה התחיק ומנהו ולהתפגים. שהיה קוראים את זה רק מועד, לא היה שום פגם. אבל עכשיו שקוראים את זה אוהל מועד, זה כמו שהשכינה נתחלקה מביניהם. ועל דה קרא לו אוהל מועד, כן? ורבי אבא אמר, לביש, לא, רבי אבא אמר, לא, זה רע, זה לא פוזיטיבי. דה בקדמתה אהבה אוהל סתם. כמו אמרנו, זה רק אוהל סתם, זה אוהל. היה שמחה לעולם. לא היה צריך להוסיף שמחה, היה שמחה. כמעט את אמר. אוהל ביצען, בל יישא יתדותיו לנצח, והשתה אוהל מועד. בהתחלה, זה האוהל היה לנצח. עכשיו זה מועד. גם מועד, מה זה מועד? מועד זה גבול של זמן. כמו חול המועד. יש כמה ימים של חול המועד, זה לא חול המועד כל השנה. יש 3 ימים, 4 ימים, 5 ימים של אוהל, של מועד, של חול המועד. So מועד זה גבול. בקדמתה לב החיים יוכין לעלמא, דה ישלוט באומותה. ובתחילה היה נקרא אוהל, ליתן חיים ארוכים לעולם, שלא ישלוט בהם המיתה. שבני ישראל קיבלו את התורה בהר סיני. המיתה, איך אומרים, לא היה יותר. זה גמר, היה חיים ארוכים לכולם, חיים לנצח. שחטאו בחטא העגל. המיתה חזרה לעולם הזה. ביקענו לעלה, זה למה שנקרא אוהל מועד. כמה דעת אמר, הוא בית מועד לכל חי. השתה יתאהב בזימנה וחיים קצובים לעלמה. עכשיו ניתן להם זמן לחיות, וחיים קצובים לעולם. בקדמתה, לא התפגים, והשתה התפגים. בהתחלה לא היה פגם. עכשיו, אחר מעשה העגל, נפגם. בקדמתה, היא בורתה וזיווג על סיירה בשמשה דלה ידון. בתחילה היה חיבור וזיווג ללבנה, זה מידת המלכות, כן? עם השמש, היינו מידת תפארת. שלא יסורו, כי החיבור בתמידות כל הזמן. השתה אוהל מועד, מועד עם הגבול, אחרי חטא העגל. רמז כי זיווגה דידהון מזמן לזמן. עכשיו הזיווג שלהם זה רק מזמן לזמן, ולא בתמידות. כן כך נאמר, וקרא לון אוהל מועד מה דלהבה קודם. זה למה הוסיף את המידת מועד. ועל אוהל מועד קרא לי דאשר היה בזמן קציב לכל עלמא. ועל זה קרא לו אוהל מועד, שהרי שוכן בו זמן קצוב לכל העולם, לחיות, זמן לחיות.
היינו שכל אחד יש לו זמן קצוב של חיים בעולם. והדר עזה דמילה, זה סוד הדבר. איתי מינה לאלה ואיתי מינה לטאטא. יש לה מלמעלה, מידת החסד בקדושה, ויש לה מלמטה, בצדך אחלה. איזה חסד דקליפה. אותו דבר כמו יש 10 מידות, 10 ספירות. למעלה יש כמו פרלל כזה, זה כנגד זה, יש גם 10 ספירות. למטה דקליפה, כמו יש 4 עולמות, כן? עולם העשייה, עולם היצירה, בריאה והאצילות בצד הקדושה. אותו דבר, יש 4 עולמות בעולם של הקליפות, בנגטיב. זה כנגד זה. אותו סיסטם, איך הקדושה יורדת פה, יש אותו סיסטם למטה, איך הרע והקליפות, הכוח שלהם, זה באותו סיסטם. אותו דבר יש ימינה למעלה, זה חסד, יש ימינה לטאטא, זה חסד לקליפות. אותו דבר יש שמאלה למעלה, כן? כמו עצמאלה לקדושה לערכים, שמאלה למעלה יש אותו שמאלה לטאטא, והשמאל הזה למעלה לקדושה העליונה, לעורר אהבה, לקשרה שערה באתר קדישה לאלי נערה, לקשר הלבנה של מלכות במקום קדוש העליון במידת התפארת, לאור לא העיר. ואית שמאלה לטאטא דאבחיש לכימותה דאלה. והשמאלה לטאטא, מה היא עושה? היא רוצה להפחיד אהבה העליונה, והפחיש לה נהרה בשמשה ולהתקרבה בידי. היא הפחידה מן העיר בשמש, במידת המלכות, אוקיי? לקרב למידת התפארת. ודאהו סדחה דחיביה בישה. זה הצד של הנחש הרע, הוא רוצה להפחיד. הקדושה רוצה לעשות זיווג, לעשות הרמוניה בעולם, שיהיה אנרגיות האלה פוזיטיבי לעולם. אבל היא עושה להפחיד את ההבדל. דקסמנה דר לטאטא התערה, וכאשר השמאל זה למטה מתעוררת, כדי משיך לה לסערה דאבחיש לה מאלה, אז מושך ללבנה, למלכות, ומפחידה מלמעלה, במידת התפארת, והתאשכת נאורה, דבת בחביה, ונחשכת אורה, ונדבקת בנחש. וגידל שאיבת מותה לטאטא וקולה, ואז שואבת המיתה למטה לכולם. עכשיו מדברים ששתי סוגות של מיתה. יש המיתה גופנית, כן, מישהו מת, אבל גם יש המיתה ספיריטואלי, רוחני, כן? וזה גם מיתה. זה לא אפשר להבין את הסודות של התורה, זה גם מיתה רוחנית. דבקה בחביה את חלקה מעילה דחייה, בשביל שנדבקת בנחש ודחקת בעילה לחיים, ועדה גרים מותה לכל עלמא. וכן, הנחש גורם מיתה לכל העולם. כשאכל אדם הראשון מעץ הדעת, הוא נתרחק מעץ החיים. שאותו דבר, שהשמאלה באה פה ומושכת את האדם, לא להבין, לא ללמוד, היא לוקחת אותו ומושכת אותו לעץ המוות, לעץ המוות, לא לעץ החיים. הוא מדבק בתורה, מדבק בסודות התורה, הוא מדבק לעץ החיים. ודאו כד הסתאה מקדשה. אז ימנע קציב, יתרה ושערה, ותבלה נערה, ודאו אוהל מועד. זה למה זה כל אוהל מועד. כי היינו אוהל לזמן קצוב. ועדה יהושע למית אלא בעתה דנחשתה. אבל כן, לא מת יהושע רק בעצת זה הנחש, שחטא אדם הראשון, כי יהושע לא חטא. וקריב ופגים משכנה כדמיתה.
הוא שקרא הנחש, הוא גם המשכן, למידת המלכות, הנקראת משכן, כבת תחילה על ידי אדם הראשון, כן? ודאור הזה דכתיב, זה הסוד שכתוב, ישוע בן נון נער, שאף אגב, דיהו נער לטאטה לקבלה באורה. אפילו שהוא נקרא נער למטה לקבל לאורה, ולמה זה נער? יש נער של הימים ושנים וגם נער כמו התמימות שלו. שזכה למדרגה המלאך, תתמם, הנקרא נער, אבל שגם פה היה גם פגם למעלה. עם כל זה לא ימיש מתוך האוהל. כמעט תפגם דה, אחי נמי תפגם דה. כמו שנפגמה מיתת המלכות, פה נפגם גם המלאך הזה, שהוא אחיזת יהושע, וגד יזכה קדישה אבל גם כן היה את החגורה הזאת מזוינת שקיבל מקומה לאותיות של השם של כבבקי. כיוון דאבגים שערה אחי הוא ודאי לה אסתזי בלכותו מיני. כיוון שנפגמה הלבנה מידת המלכות, כך הוא ודאי לא ניצור מלבדו ממנו. והוא גובנה ממש. מאותו אופן ממש, דהיינו, מהמיתה. והאיתמר, זה כתוב זקין, זה כתוב, הרי נאמר זה הדבר בבית המדרש, כן, בבית המדרש, מבינים את זה. זקין ינון צדיק ידין רזין דאורייתא, דבקים בי באורייתא, אשר הם הצדיקים שיודעים סוד התורה ודבקים בה בתורה, ומקיימים, קרא שכתיב, הגית בו יומה ולילה, וגומר. וגינה יזכון לחיי עלמא דעתך, בשבילה יזכו לחיי העולם הבא. תכתיב, כי הוא חייך והולך ימיך וגומר. השם לעולם, אמן ואמן.